חולת סכרת. שאני חולת סכרת. אני מעריכה ומקבלת את עצמי. מעריכה ומקבלת את עצמי. אף על פי שאני חולת סכרת, אני מעריכה ומקבלת את עצמי. אף על פי שבזמן האחרון אני במתח איום ונורא. אני במתח איום ונורא, אבל לא יכולה לישון בלילה, אולי לא יותר משעתיים. לא מצליחה לישון. לא מצליחה לחשוב. לא מצליחה לחשוב, לא מצליחה לישון. והכל בגלל הכסף המחורבן הזה. הכל בגלל הכסף המחורבן הזה. אני מעריכה ומקבלת את עצמי. אני כל כך מבואסת. זה מעציב אותי, זה מעצבן אותי. אני מפחדת שאני גם הולכת למות. אני מפחדת שאני הולכת למות. מרוב כל המחשבות והפחד הזה, התחלתי לא לראות טוב בעיניים. מה, יש מצב שאני הולכת להתעבר? יש מצב שאני הולכת להתעבר? אני לא יודעת. אבל מה שאני כן יודעת, זה אף על פי המחשבות האלה, אני מעריכה ומקבלת את עצמי. אני זוכרת בכלל שהלכתי לרופא נשים. בדיקה שגרתית. בדיקה שגרתית הדביל הזה. המגעיל הזה. שלח אותי לעשות בדיקת דם. ובכלל, בלי שום קשר לעולם הזה. גילו שאני חולת סכרת. איזה באסה. איזה באסה. מה קשור באמצע החיים האלה? אף על פי שבלי קשר לחיים, באמצע החיים האלה, גילו שאני חולת סכרת, אני מעריכה ומקבלת את עצמי. בעצם כשאני חושבת על זה, יש איזשהו מתח בגוף שקשור לכסף. אני כל כך לחוצה מכסף. שבא לי לבכות. מה? מה זה גורם לך לחשוב? זה גורם לי לחשוב שהכסף נגמר לי ויש לי המון הוצאות ועוד מעט אני אהיה ברחובות. מה, את לא עובדת מספיק? אני עובדת המון ואני לא מרוויחה מספיק. אף על פי. שאני עובדת המון שעות. ואני לא רואה אחר מהשעות האלה. אני מעריכה ומקבלת את עצמי. אני אוהבת את עצמי. אף על פי שלמרות כל השעות שאני עובדת, ואני לא רואה כסף, יש יותר הוצאות מהכנסות, אני מעריכה ומקבלת את עצמי. נמאס לי כל חודש לדמיין את הפנטהאוס שלי ולראות אותו בעיניים. הולך ומתרחק. הוא הולך ומתרחק לי. כי יש לי הוצאות יותר מהכנסות. זה סשן מעורבל עם חיובי שלילי, אוקיי? באתי לשאול אותה מ-1 עד 10 איפה היא עומדת, היא ירדה ל7. מה שאני עושה אחרי סשן כזה, אני נותן לזה דקה-שתיים לנוח, אני עושה עכשיו סשן חיובי, אוקיי? אנחנו נדמיין עכשיו, נעשה ויז'נינג חיובי על הסוכר, כמה שהוא פחות, ועל הבריאות שהיא תקינה, ושהמתח כבר לא מתח, ושיש ים של כסף, אוקיי? אז מ-1 עד 10 אנחנו ל7 עכשיו? אוקיי. אז בואו נעשה איזשהו עוד סשן קטנצ'י. אני רואה את עצמי, בודקת סוכר, ומגלה שהסוכר ירד. איזה כיף. זה כיף. איזה כיף שהסוכר ירד. איזה כיף שהסוכר ירד ל-90. אני כל כך מרגישה טוב שהסוכר ירד. שלווה, שקטה, בלי פחד, בלי לחץ. איזה כיף לי. פתאום כבר הלחץ מהכסף הלך. אני בכלל מקבלת יותר כסף ממה שאני מוציאה. עבודות נכנסות. כל יום יש עבודה חדשה. כל יום אני סוגרת עבודות ויש לי המון כסף. כמה כסף את רוצה? כמה כסף? 60,000 בחודש. את רוצה 60,000? יש לי 60,000 שקל בחודש. מכל מיני מקומות. צ'קים נשלחים אליי. אני מעריכה ומקבלת. אני יודעת שמהיום ואילך המחשבה יוצרת מציאות, ואני יוצר לי שפע, בריאות, עושר, וכל משהו, ומכונית חדשה. אני בוחרת לחשוב נכון, לחשוב חיובי, ולא על השלילי. השלילי לא עוזר לי, הוא לא מוביל אותי לשום מקום, הוא רק לוקח אותי אחורה, הרי אני גם ככה פה, אז הגיע הזמן ליהנות מהזמן הזה.
שאף על פי שהמחשבות מגיעות, אני מעריכה ומקבל את עצמי, ובוחרת לשחרר אותן. אני משחררת כל מחשבה רעה על כסף ועל בריאות, ובוחרת להתייחס אך ורק בשקט הנפשי שלי, ובשפע שיהיה לי, ב-60,000 שקל נטו לחודש. כל חודש. חופשי, בקלות. קחי נשימה עמוקה.